תשימו לב, אחים יקרים, דבר חזק ביותר. אדם קם בבוקר, תראו איזה ניגודים. מכין עצמו נס קפה. או קפה. קפה איזה צבע הוא? שחור, נכון? והחלב? לבן, שחור לבן, שימו לב. אתה שם מים חמים, ומוסיף חלב, שהחלב מה הוא? קר. הנס קפה הוא מר, והחלב? מתוק. מה זה הניגודים האלה? מתוק, מר, קר, חם, לבן, שחור, מה זה? באים רבותינו ואומרים, כל בוקר כשאדם שותה נס, תראו איזה דבר, איזה רמז, שותה נס קפה. הוא אומר לקדוש ברוך הוא במילים אחרות, בורא עולם, בין אם יהיה היום חם או קר, בין אם יהיה היום מר או מתוק, בין אם יהיה היום לבן או שחור, על הכל אני אברך שהכל יהיה בדבר. הבנתם? כל מה שיעבור על היום בורא עולם, הנה, נברך שהכל נהיה בדברו. וחז"ל אומרים, כל מי שבירך שהכל נהיה בדברו על כל דבר, יצא ידי חובה. מה פירוש? יש לך איזה קושי בחיים, אתה אומר, הכל נהיה בדברו, זה הכל לטובה, זה הכל ממנו. אומר השם, אני מוציא אותך, פותר אותך בכל הבעיות.